تعتبر بس لو سيب جنب عينينا ازاي عندي سيطرة جنب التذاكر لعبارات بليك بيها انجليت لعزيت ل العربية اللي مشال تبلا دينامي دراماتي كليدي כלומר, הערבים אומרים את זה בתיווך של העברית. כן, כן, זאת אומרת, לעברית היה תפקיד חשוב בהעברת מילים מהאנגלית לערבית. זאת אומרת, אם אנחנו מנסים לטחול את המילים שאנחנו משתמשים בהם כאן, כאן, לעומת זאת בעולם הערבי, זאת אומרת, אותה מילה באנגלית, אנחנו כאן מבטאים אותה על פי ההיבט העברי, למשל דרמטי. בערבי, בעולם הערבי, דרמטיקי. אנחנו לא אומרים דרמטיקי, דרמטי, לפי העברית. זאת אומרת, אתה רואה כאן את ההבדל, כי שם בעולם הערבי לקחו את זה ישירות מאנגלית והפכו את זה לערבית, מה שנקרא את התהליך של סיגול המילה האנגלית לערבית. וכאן אנחנו בעצם לקחנו את זה למשל קליניקי בעולם הערבי. אתה רואה כאן את ההבדל, זאת אומרת, שם הלכו ישירות לאנגלית, ואילו כאן אנחנו השתמשנו בעברית של המילה הערבית והמשכנו להשתמש בה.